תקוע בתוע וחושב רק עלייך, ומסביבים יושבים אנשים מיותרים שלא מבחינים בין שמאל לימין. במקום לבזבז את זמני לשם, יכולתי להיות איתך עכשיו, כשאני איתך השכנה ממול, כשאני איתך השמיים הם הגבול. בואי תהי המורה שלי, יחד נלמד האחד את השני. משוכנעים שזה חיים יבין, במקום לבזבז את זמני לשם, מוטב לי להתקשר אלייך עכשיו, כשאני איתך השכנה ממול, כשאני and I